אני סולח, כתבה ריקי זקן. אם תרשה לי, ואם לאו, אני סולח לך, עכשיו. בין אם אתה כועס או מרגיש מאוכזב, אני סולח לך, עכשיו. לא הייתה הסכמה, אמרנו מילים ללא כוונה. מילים יצאו מהפה, אחת ושתיים, וחס עלה, ואמרי, עד שמיים. התרחקנו, לא הסכמנו, וכל המילים הטובות נבלעו במרחק. כלום לא היה מחושב, ועכשיו, אם תרשה ואם לאו, אני סולח עכשיו. אל תכעס, אל תרגיש מאוכזב, אחרי הסליחה, נתקרב מחדש. חבר אני, ויודע לשכוח. חבר אני, היודע לסלוח. להשאיר את הכעס מאחור, תמון עמוק בבור, ולזכור שאני מצטער. סליחה, סלח לי, ואסלח לך. יד ביד ולב בלב הולכים חברים בטוחים שסולחים. חבר אני ויודע לשכוח. חבר אני היודע לסלוח.